צריך שיהיה באוויר ערוץ של סימני שאלה. לא של סימני קריאה. הערב, בלעדי, טה-טה-טה-טה-טה. בוא, כן, מקום ששואלים שאלות. כמה זמן לוקח לפחית שימורים, לחיתול חד פעמי ולכוס קרקר להתקלות? בגדול חדשות המדע הייתה התוכנית הראשונה שההורים שלי היו גאים שעשיתי. עד חדשות המדע לא היה כלום, ולדעתי גם מחדשות המדע לא היה כלום. לפחית שימורים לוקח 100 שנה בלבד להתקלות, זאת לעומת החיתול החד פעמי, שנדרשות לו 500 שנה כדי להיעלם מעל פני האדמה. ההורים שלי למשל, הם כל שבוע מתקשרים ואומרים, זה היה מאוד מעניין, אבל לא בדיוק הבנו על מה התוכנית. גוגל דוקס. גוגל פלוס. גוגל דוקס. גוגל פלוס. פינטרסט. קשה לעקוב אחרי כל ההתפתחויות, ואנחנו זורקים כל כך הרבה מילים מאנגלית שאת רובם אני לא מבין. אנחנו ערוץ נכון, 8, בן אדם. מבחינתי זה פשוט המקום שבו אני מתעדכן כל שבוע על הדברים הכי חמים. אני גם במקרה מגיש את התוכנית, אבל אין לזה שום משמעות. אני יכולתי גם סתם לצפות בה. מה לי וללכת ולהסתובב בארץ ולדבר בעיקר עם אנשים שאני לא מכיר? נלך לתפוס דגים? יאללה, שקדימה. יאללה. גידי הוא בדיוק הבן אדם הנכון, התעניין בתחום, כי הוא לא מבין כלום בבישול. וגם באנתרופולוגיה, אז הוא שאל את השאלות הכי אמיתיות שהצופה, כאילו הוא לא בא כמראיין מומחה, אז איך התרנגולת? וואו, תרנגולת. אהלן גידי, בוא תזה, תיקח, תטעם, תבוא, היי, תראה איזה יפה, מה זה, איי. אתה מקבל חיבוק מטורף. הארץ הזאת בנויה ממישהו שיודע, את יודעת, לתפוס בזין של פר ולהוציא לו את הזרע. רק כשאת מבינה איך התגלגל גורלו, ומה הוא חושב על זה, את מבינה מה זה הזרע הזה, ומשם מה זה האנטריקות, ומשם מה זה התשובה שלנו. בזה עוסקת הסדרה. לאט לאט התגבשה סדרה שבמקום שנתעסק במומחים, יותר נלך על בני אדם, של חוויות שהם עברו. אני ראיתי אותך עומדת עם התות עם המקצפת. נגנבתי, נגנבתי. אמרתי, מה היא עומדת? מה היא חושבת? והיא עוד רוחנית, והיא עוד מודעת, והיא עוד יש לה דברים להגיד, והכל והכל. יש פה בעיה, ואנחנו לא יכולים לפתור אותה. אנשים באו אליי כאילו להמשיך את התוכנית. זאת אומרת, פתאום בא אליי מישהו ואומרת, תשמע, ראיתי את הפרק על הפרק, תקשיב מה היה לי. אני הייתי אצל רופא. והוא אמר לי, זה פשוט עם ש... כל הזמן הרגשתי שהתוכנית ממשיכה. Say no more. נכנסים אנשים לקנות סיגריות, וזה יוצר אינטראקציות. ומשהו כמו 3 בבוקר, יושב שם רב בתוך הפיצוצייה. נכנס שיקור. You have pistol head. Pistol? You want pistol? Why you doing it pistol? Huh? You want to kill yourself? Why? But there is still a chance. ואיכשהו כשהשיקור נכנס וראה את הרב, הוא כאילו ראה... את הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, זאת אומרת, זה היה הפתח שלו לישועה. You will be okay. וזה למעשה מה שפתר את הסיטואציה הזאת, כי אחרת אני לא יודע איך זה היה נגמר. זה אתה, אני והפחד מהמת. למדתי כל דבר אפשרי על גלעד כהנא. היה לי תחקיר כזה, היה לי כמות שאלות כזאת, הייתה לי תזה כזאת, ואז 5 דקות לפני שהוא נכנס לחדר, אמרתי לעצמי, רוני, אתה עושה משהו שאף פעם לא עשית עד היום בחיים. אתה לוקח את התחקיר, אתה לוקח את התזה ומעיף אותה. ואמרתי, פרי סטייל, זורמים, בינג, בינג. אז כן שמעת הכל. אפשר להגיד, שמעתי בת קול. היה לו מאוד מאוד קשה עם ה... בעצם עם התחושה הקלסטרופובית. ורוני כמובן רואה את עצמו במראות, הוא מתחיל להתחרפן. ככה אני נראה? מה, גילה, ככה אני נראה? וואי, טק, טיק, אתה התחיל להתחרפן. עכשיו אני צריך לטפל ברוני. אני יכול להגיד לך שכשקמתי בבוקר והבנתי שאני עדיין בריאיון, אלוהים שמור. אני לא ישנתי עם קובן. אני, האמת שזה היה התנאי המקדים היחידי שלי, אני חושב, שאני לא ישן באולפן. ובאמת קטע ההתעוררות של קובן ושלי, שאנחנו שפשפים את העיניים, הוא מבוים לחלוטין, ואני מאוד גאה ברגע שזה רגע משחק אחד היפים שלי. אנחנו עושים פליה שמח, ואז רלווה עולץ. טוב, אף אחד לא הכין אותי לפסגה של הקריירה שלי, שזה בעצם לרקוד עם רוגל. מרוב עושר, אנחנו מעופפים כמו פרפרים!
מה אפשר לומר? זה היה קוריאוגרף בדורו. הקוק היה בסדר? מהול, אבל אתה יודע, בסך הכל זה קוק ישראלי. ככל שמראיין הוא חד יותר, אז אני חושב שהרבה יותר כיף להתראיין אצלו, כי בעצם אתה לא מתאמץ. אגב, גם רוני, אבל רוני היה איתי 24 שעות, רוגל היה איתי כמה דקות. אם הייתי עם רוגל 24 שעות, אני משאר שהיינו מקמים מרכב, או הייתי רוצח אותו. כשאתה כותב להיט, הרי זה סתם, אני אף פעם לא כתבתי להיט ואתה יודע את זה. לא, למה אתה אומר את זה? בסדר. אני אומר, דמיין רגע. הרעיון עם גלעד כהנא היה, כמו שאמרו על סיינפלד, שזה סיטקום הכלום, זה היה רעיון הכלום. אין איזה תכלית מעבר להנאה הספונטנית, המאולתרת של האנשים באולפן ושל הצופים בבית שצופים זה. זהו, זאת תכלית הכי טובה. לי יש תפיסה ותיקה שהדרך האמיתית להגיע לאנשים היא לא כשאתה שואל אותם על חייהם ולא כשאתה מנהל איתם רעיון מסודר על דברים שהם התרגלו לענות עליהם את התשובה הקלישאית, אלא כשאתה בא אליהם ממקום שהם אוהבים. חשבתי על משהו עכשיו, שהכל כבר קרה. הכל כבר קרה, ויש, זאת אומרת, הוא דטרמיניסט, הכל קרה והכל כבר נקבע, ועכשיו השאלה היחידה... שום דבר הוא לא נורא טרגי. בסוף הרעיון הוא אמר לי, הוא מרגיש שמעולם הוא לא נפתח ככה ברעיון. הרעיון בכלל לא היה עליו, הוא היה על איך הוא מסתכל על היצירה של וונגוט, ואיך היא קשורה לתהליך שלו, וזה בשבילי באמת היה סמל לזה שכשאתה בא לבן אדם ממקום שהוא השקיע בו אהבה, והוא לא דפנסיבי בו, אתה תקבל גם אותו כמו שלא קיבלת קודם. עוד שמונה דומה לי לה... הוא כמו לא טלוויזיה. הוא לוקח את הדברים שלא אמורים להסתכם לטלוויזיה, ובאיזשהו מקום הוא הורז אותה לתוך המסך. הייתי קופץ על הערוץ ומחבק אותו בחום, ומנשק אותו, ואומר לו,